יופי יונתן! אדם, תחטוף לו, תחטוף לו! לך לסל, לך לסל! יונתן, חדירות, חדירות יונתן! חדירות! יונתן, תמשיך! יופי, יונתן! לך לסל, לך לסל! יופי אדם, יופי, עוד אחד, עוד אחד! יופי, יונתן! משחק חכם מאוד הוא משחק. רואה את המשחק. לגמרי. לא, לא, לא! אדם, זה לא טוב, לא לזרוק מרחוק, להיכנס לסל! כן, מפחדים כבר לדבר. צעדים! קח, צא! אדם, יופי! חדירות, אדם, חדירות! לך לסל, יונתן! לך לסל! לך! וסל! כל הכבוד, גדול! יונתן! 2-0, כל הכבוד! זה לא היה פאול גם? פאול? שים צ'קה בבקשה. יופי יונתן! צא, חדש! כל הכבוד! חדירות, חדירות יונתן, חדירות, לא לקליעות, לא קליעות! הם לא מבינים להיכנס לסל, הם לא עושים לא, את זה. לא מבחוץ. רק חדירות יונתן! יופי, תזוז! מי עוזר? לך לסל, יונתן! תחתור, תרווח! הוא בוכה על פאולים, הוא מתרגש. הם הולכים להפסיד את זה על פרש. יונתן, תמשיכו, חדירות, חדירות, כל הכבוד. המלכויות של צביקה וניצול בן שבע. שיעור של המטה. תפתח לו יונתן, תפתח לו! תפתח לו יונתן! יופי, יונתן! גדול! כל הכבוד יונתן! רק חדירות! הגנה! יופי יונתן! מה? שקט! נתן, זריקה לסל. ריבאונד! ריבאונד יונתן, ריבאונד חזק, אין סל! יופי! יאללה יונתן! יאללה, קח יונתן, קח כדור, כנס! קח כדור, כנס עליו! יופי, לזוז, מסירה! יופי! גדול! זה הכל, זה המשחק! רק ככה! חזק בהגנה, חזק! תחטוף לו יונתן, תחטוף! יאללה, לזוז! צא! כל הכבוד! לך לסל, יונתן, לך לסל! יונתן איתך! יונתן נראה רדום, את יודעת? הוא נראה כאילו הוא לא פה. יונתן נראה כאילו הוא לא פה. כן, אני לא יודעת מה יש לו. ניסיתי להסביר. יופי אדם! אדם עליו, אדם חזק! יופי אדם, יופי! חזק יונתן, הגנה, תעזור לו! הכל בסדר, כנס עכשיו צד וחצי. מזל, איזה מזליקה. לא, זה לא משחק. זה לא המשחק. יונתן, קרוב לשמור. קרוב. יופי יונתן, צא! קח את זה! יופי יונתן, כל הכבוד.
למה כדור אדום? תעזור לו יונתן, תעזור לו, תעזור לו, תעזור. יופי יונתן, כל הכבוד. מה? לא היה כלום. הוא לא זז. עובד, אתה סתם שורק. ריבאונד, ריבאונד! ריבאונד, הוא מחטיא יונתן, ריבאונד. וואי. איזה לחץ. יופי יונתן, כל הכבוד, תחתור עכשיו, תחתור. תחתור עליו יונתן, הוא איתי. יונתן, יונתן איתך. פאול, פאול! יופי עדה. יופי יונתן. פרש, לגמרי פרש. צריך לתת ליונתן שלך להיכנס לסל כל הזמן. כל הזמן. יופי, ככה! יופי אדם! יונתן, לך קח כדור, יונתן. קח כדור יונתן, קח כדור! יאללה, לך תחתור עליו. זה הכל. תחתור. יופי, יופי. פאול וסל! וסל! כל הכבוד. יופי יונתן! אדם! לאט יונתן, לאט. יונתן! מה זה? פסק זמן, שופט! מה זה? מה זה? מותר, כנראה מותר, מה הלחץ? אין! פסק זמן! מאיפה יש פסק זמן? לא? זה בסדר, זה בסדר. תבין שיהיה קצת עניין, מה? ריבאונד! רגע, אפשר לראות את החוקה? יופי יונתן! 7-4, או! 7! לשמור! חזק אדם, קח לו! הוא עושה לך פאול! יופי אדם, יופי! ריבאונד! יופי יונתן! קח את זה, צא, לאט לאט! תחתור עליו! לך עליו לסל יונתן, לך עליו לסל! פאול, מה זה? שלנו. יונתן, שלנו יונתן, יופי. יופי אדם! מלחמה! מלחמה! כמה דקות? עוד דקה ומשהו, דקה 40. יונתן, קח כדור! קח אתה כדור, יונתן. לא, יונתן, קח אתה כדור. יופי יונתן, לאט לאט! צא! תן למאור! יונתן, צחק. לאט יונתן. לא נורא, יש שופט, תשתוק. לא נורא, הגנה! אתם חוטף עכשיו, יונתן, אתם חוטפים. טעות, נורא. יונתן, קח כדור! כדור ותחתור עליו. תשתוק. הנה, חדירה. תעזור לו, יונתן, תעזור לו. כן. פאול, יופי יונתן. יופי יונתן, גדול! כל הקבוצה יונתן פה. כן, הבעיה. כולם יונתן. זמן, זה היה צריך להיגמר. כמה זמן, שופט? יופי יונתן! הגנה! יופי! לאט! יופי יונתן. לאט! רואן, אפשר לשבת, בסדר. פאול! פנדל. יונתן, לעזור. לא, זה בסדר, תני להעביר את הזמן. לא נורא. יופי יונתן. הנה, חדירה. צ'קה! יש! כל הכבוד! יש! הנה, חצי גמר, יפה. היי,
איי, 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 טוב מאוד, כדור! אדם, יופי, רק אדם, אין סל. כדור! 5 שניות. להחזיק כדור! יונתן, נגמר, יופי, תשמרו כדור עכשיו.